כל השבוע צפיתם בערוץ היוטיוב של The Voice בכל האודישנים מהתוכנית הראשונה. אלו שלושת הביצועים שבהם צפיתם הכי הרבה. במקום השלישי אור חמרי, 139,000 צפיות. במקום השני רז שמואלי, 155,000 צפיות. והקליפ הנצפה ביותר, עם מעל ל-200,000 צפיות, היה של קטלין. כל הביצועים החדשים מהערב כבר מחכים לכם בערוץ היוטיוב של The Voice. ומעניין אותי מה יהיו הביצועים האהובים עליכם בשבוע הבא.